יש בציבור איזשהו סוג של תדמית לגבי נקניק. אני יכול לספר לך שכשאומרים נקניק, בעצם אומרים, אוספים את כל הזבל, נקרא לזה במרכאות, מכניסים פנימה, עוטפים את זה בעטיפה יפה, שמים מדבקה ומשגרים החוצה. בוא תקל עלינו קצת. נקניק טוב צריך להיות מהבשר הכי נקי, מנתחים מסוימים מאוד, דברים שמתאימים לנקניק. אתה לא יכול לקחת מקור של עוף ולעשות ממנו נקניק, כי אתה תמצא את המקור בפנים. גם אם תמעך אותו ותטחן אותו, אתה צריך לקחת בשר שאתה יודע מה לקחת, את התבלינים הכי טובים. תמיד הנקניק יצא אותו דבר, תמיד אתה צריך את אותו בשר, אתה עובד עם השחטות ובתי מטבחיים מהשורה הראשונה בארץ ובעולם, שמאושרים על ידי שירותים וטרינריים, מפוקחים לרופאים וטרינריים, יש להם מערכות בקרות איכות, ואתה אורז את הכל לתוך עטיפה יפה ונותן את המוצר הכי טוב שאתה יכול. משהו השתנה עם הנקניק, זאת אומרת, הוא עבר בעצם איזשהו סוג של מהפך, נגיד, ממאכל שהוא לפועלים כזה, ששמים בסנדוויץ', ממש למעדן, נכון? בוודאי. היום רוב הנקניקים שתמצא בשוק, המחירים שלהם מאוד גבוהים, וזה לא סתם, הם עשויים מחומרים מאוד יקרים. בנקניק יש לפעמים 150% בשר. לקחת 100 קילו בשר ו-150 קילו בשר וקיבלת 100 קילו נקניק, כי ייבשת אותו. אז הוא עולה הרבה יותר מהבשר. הוא מיובש, הוא מטובל כמו שצריך, הוא מעושן, הוא עובר הרבה תהליכים, והם מקבלים מוצרים מאוד יקרים בסופו של דבר, ומעדנים אמיתיים. אנחנו מדברים כאן בעצם על מפעל שהוא נמצא בתוך קיבוץ, נכון? נכון. יש כמה שנים המפעל הזה קיים? המפעל קיים יותר מ-30 שנה. שייך לקיבוץ יחיעם. כי מהקיבוץ, והאנשים שהיו כאן ב-48, הם יוצאי הונגריה. והונגריה זה מולדת הנקניק, אולי לא מולדת הנקניק, אבל מולדת הנקניק הטוב. אומרים שהנקניק הכי טוב בעולם בא מהונגריה, והאנשים האלה חיו את זה שם, והביאו את זה לפה. חוץ מזה אפשר להגיד, כל האזור וכולל יחיעם זה אזור של גידול של עופות. והיה צריך לעשות משהו עם העופות. אי אפשר היה לתת רק עוף צלוי ושניצל. והלכו על נקניק, ואני חושב שזה הצליח. איי איי איי, איזה ארוחת פיקניק הכנו לך איתנו. אתה יכול להוריד את הכובע לפני ארוחת. טוב. פה אתה רשאי ללכת עם ראש מאוברר. אז מה יש לנו כאן? יש לנו פה כוון מצומצם אך איכותי של כמה מהמוצרים הטובים שלנו. אנחנו רואים פה פסטרמה רומנית, כתף בקר מעושן, פסטרמה של פעם, שזה מוצר דגל מדהים של מעדני יחיעם, שאני ממש ממליץ לך לטעום אותו. כן. יש לנו פה, סליחה על המפית, יש לנו פה סרבלד, סלמי מיושן, מאוד מאוד טעים, מאוד טעים. אני גם כן רוצה לטעום חתיכה אחת. לחם עם אגוזים יוצא מן הכלל. אבל את זה לא עושים במפעל. אבל את זה לא עושים במפעל. לחיים, לויטל, שהצטרפה אלינו כדי לחגוג איתנו את